שלומי. רגע. יש? יאללה. 1, 2, 3, הראש על הכדור, מהר! 5, 6, טוב שלומי. 7, 8, 9, 10, עוד 5. לך תגול! לך תגול! שלומי, לך! לך תגול! לך תגול! יואו, זה גדול! שלומי, גמרת אותנו, שלומי! יאללה, אבי. שלומי קשה? 1, 2, 3, ראש על הכדור, כן? 4. סתכל על הכדור, סתכל על הכדור! 6, 7, 8, 9, עוד 3, עוד 3, מהר! 1, 2, עוד 1, צא! יאללה, שוט. על הכדור, 2, תסתכל על על הכדור. הכדור, אל תשקר, 4, 5, 6, 7, עוד, 8, 9, 10, עוד 3 לפחות, 1, 2, עוד 1 אחרון! יאללה, זה, לך! לא, לא. לאן באת? צריך לתת גול לפה! תביא את הכדור. עוזי, בהצלחה אחי. הלאה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אל תלך לקרן, 8, עוד 3, 9, הלאה, עוד! 9, עוד 5! 10, עוד 2 אחרונים, עוד 2. 1. אין. חדש. שנייה, 1. מהר אבל. יאללה. מהר. 2, מהר. 3. תעשה 15. 4. יד, תסתתח עכשיו כבר. 5. מהר. 6. נו, יותר מהר, יד. 7. מהר. 8. 9, 10, עוד 2. עוד 3. עוד 3. 1, 2. לך תגול! אני רוצה עוד אחד.